אתם שומעים את זה? בם! 6,500 צפיות ביום אחד. תודה רבה לכולכם, עזרתם לי לשבור סי. ועל הדרך, בואו לדיסקו. אז היום, כמובן, אנחנו נעבור על כל החדשות הכי חדשות שבתעשיית האנימה. מהבעיה של האנימות בנטפליקס, לאנימה החדשה מהיוצרים של וואן פאנץ' מן, מהסוף המבאס של מתקפת הטיטנים שהגיע יחד עם המצב הנפשי של היוצר, ועד לסיים שהווליום החדש של וואן פיס שבר. אז תישארו עד הסוף, כי אנחנו מתחילים. אז כמו שאמרתי לפני כמה רגעים, נטפליקס בבעיה מבחינת תעשיית האנימה האחרונה. כמו שכולנו כבר יודעים, ענקיות התוכן כולן נמצאות בשיא התחרויות שלהן. יוטיוב נגד טיק טוק, זורו נגד סנג'י, וכמובן, נטפליקס נגד כל חברות הצפייה הישירה החדשות שתופסות קצב, ושמתקרבות להשבית את המקום הראשון שהוא כמובן נטפליקס. אז כן, בגלל שלנטפליקס חסר כסף ושהיא חייבת לעשות משהו בעניין, היא החליטה שבג'אנרים מסוימים היא תכניס, נחשו מה? פרסומות. למי ששואל עד כמה, הם מתכננים לתת פרסומת אחת לרבע שעה של צפייה שתימשך בין 15 ל-30 שניות. אמנם, על הדף זה לא נראה בעייתי בכלל, אבל עם כמות הכסף שנטפליקס ירוויחו מזה, חייבות לצוץ בעיות, ומישהו יהיה חייב לקפוץ כדי לקחת בעלות על הכסף. מפה לשם, נטפליקס חויבה למחוק 22 אנימות מהאתר שלה. אתם מבינים, אמנם נטפליקס, כמו המון חברות, משלמות להפקות זרות משלה כדי שיכניסו לאתר שלה את הסדרה. אבל ברגע שהחברה רוצה לקבל עוד כסף ומוסיפה פרסומות, מתחילת לצוץ שאלות לגבי למי שייך הכסף. למי שיצר את התוכן שגרם לאנשים לצפות בפרסומות, או למי ששילם על התוכן כדי שיופיע באתר שלו בצורה חוקית. טוב, יש הרבה דעות שונות בעניין, אבל האנימות שלא רצו להחדיר פרסומות לפרקים שלהם, מתחילות להפעיל לחצים במטרה לקבל חלק מהכסף, ולדרוש אחוז גבוה מספיק בשביל למנוע מהן ללכת לבית המשפט. אז מה אתם אומרים? מי ינצח בקרב הזה? ועכשיו, לחדשות מעודדות פי כמה יותר, אבל בו זמנית מעט מבאסות, היוצר של וואן פאנץ' מן ומוב סייקו 100 מתכנן כנראה לגמור את המנגה של וואן פאנץ' מן ולהתחיל בחדשה. כל מה שנודע לנו לגביה זה שבתפקיד הראשי יככב עוד פרצוף קל לציור. הפעם לא קרח, אלא עם שיער שחור קצוץ, ושהמנגה תיקרא נגד. מאחר וזה כל המידע שניתן לנו, אנחנו לא יכולים להסיק עד כמה הסדרה תהיה טובה, על פי הג'אנרים שלה, אבל כל מה שאנחנו יכולים לעשות זה לחכות להודעה הבאה. אז יש מצב שחלקכם כבר שמעתם על זה בטוויטר או ברשת חברתית אחרת, אבל יכול להיות שיוצר המנגה של צ'יינסאו מן מקבל כסף על להמליץ מנגות. הוא העלה ציוץ שבו הוא המליץ לאנשים לקרוא שתי מנגות, בלו פירואיד ומשחק כאוס. אם הוא באמת עשה את זה, מה הבעיה עם זה? טוב, הבעיה היא שהוא בפשטות משתמש בכוח שניתן לו כדי להרוויח כסף מאנשים שמאמינים לו. כלומר, שהוא יחטוף באינטרנט הרבה מאנשים שחושבים שזאת גידה באמון במרכאות, בגלל שהוא בא ואמר להם לקרוא את המנגה בגלל שהיא טובה, בעוד שהוא עשה את זה רק בשביל לקבל כסף, והוא שיקר כי הוא אפילו לא קרא אותה. אני סוג של מבינה מאיפה זה בא, אבל בסופו של דבר אי אפשר להוכיח שהוא באמת עשה את זה, בדיוק כמו שמותר לו לעשות דברים מהסוג הזה, כי הוא פשוט יכול. ג'וג'ו עומד לקבל עונה אחרונה, ויצא כבר הטריילר. לסאגה קוראים אוקיינוס האבן. הרבה מעריצים התבאסו כשהעונה הקודמת נגמרה, כי היה מצופה מההפקה לקחת את הזמן עם היציאה של עדכוני התאריכים. אבל הפעם, הם הקלו עלינו בעניין ההודעות לגבי העונה האחרונה של ההרפתקה המוזרה של ג'וג'ו, וקיבלנו, אמנם לא את התאריך, אבל את הטריילר והאישור שבאמת יצא עונה. אז אני לא חושבת שכללתי את זה בסרטון החדשות הקודם, משום מה, אבל המנגה של מתקפת הטיטנים והסוף שלה הוא די מפוקפק. אמנם לא קראתי את המנגה, אמנם לא קראתי את הסוף בעצמי, אבל ברגע שהוא יצא, כולם התעצבנו והתבאסו שהסוף נגמר ככה. זה הגיע לרמה כזאת עד שהיוצר של המנגה מתקפת הטיטנים, הג'ימה איסאימה, ממש ביקש שיפסיקו לתקוף אותו בצורה מעוררת רחמים. כל זה קרה לפני כמה זמן, אבל עכשיו, אחרי אירוע מעריצים שקרה בניו יורק, הג'ימה ממש התלבט אם כדאי לו ללכת לשם בגלל התגובות הפוגעניות אחרי הסוף של המנגה, הוא הודיע הודעה, ובהודעה היה כתוב שהוא הלך לאירוע ונהנה, ושהמעריצים שבאו תמכו בו ובסוף שהוא בחר לסיפור. הוא גם הוסיף שכל הדרמה שקרתה באינטרנט ממש פגע בו, ושהמפגש ממש עזר לו לקום מחדש, ושהוא מודה לכל מי שבא ותמך בו. טוב, הדעה האישית שלי לא ממש נחשבת, אחרי הכל לא קראתי את המנגה בכלל, אז בטח שלא ידע מה היה הסוף ואם הוא היה באמת מאכזב. אבל מה שאני כן יודעת זה שזאת בושה לקהילת אנימה שגרמנו לאחד הכותבים הגדולים ביותר בתעשייה להגיע למצב שפל כל כך בגלל הסוף שהוא בחר לגמור בו את הסיפור ששייך
לא. ושהוא בלבד מחליט במה ייגמר בו. לא משנה איך ההייטרים יעבטו את זה, זה היה ממש לא מכבד לצאת נגדו אחרי שהוא יצר מנגה נפלאה כל כך. אחרי כ-3 שנים שלא יצאה עלילה בסדרת המנגות הזאת, הנטר איקס הנטר חוזרת. אמנם השידור של האנימה הפסיק 50 צ'פטרים לפני ההפסקה הענקית, אבל יחד עם החזרה, אני אתחיל לתרגם את המנגה של הנטר באתר התרגומים שלי. אז כמובן, אם אתם רוצים להתחיל לקרוא, המנגה נמצאת למטה בקישור שנמצא בתיאור. עם זאת, הווליום ה-37 של הנטר איקס הנטר תופס בכבוד את המקום השני אחרי וואן פיס, ווליום 104, בספירת המחירות. מה אתם אומרים? מגיע למנגה את כל ההייפ שניתן לה? הווליום ה-104 לוואן פיס שובר סיעים ותפס את המקום הראשון השבוע במחירות המנגה בעזרת מנגה שיצא רק לפני 10 ימים. הווליום החדש שחסה את הצ'פטרים 1045 עד 1055, שזה מעט ארוך מהרגיל, ואם אפשר בבקשה בלי ספוילרים בתגובות. טוב, אם הגעתם לכאן, אני מניחה שאתם ממש אוהבים את האנימה וואן פיס. אם אתם רוצים, אפשר להיכנס ממש אליה בלחיצה על הסרטון הזה. בהצלחה לכם אם לשרוד!